שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נכיר טכניקה נוספת שעוזרת לנו מדי פעם לחשב דטרמיננטים. בואו נתחיל. התיאוריה, אנחנו כבר זוכרים אותה, אני רק מריצה לכם אותה פה, הנה המשפטים והשפעת הפעולות על חשבוב הדטרמיננטה, ובואו נזכר בשיטה שלמדנו לחשב דטרמיננטים בצורה זריזה ומהירה. מה אנחנו עושים? מנסים להגיע לשורה או עמודה שכולה אפסים פרט לאיבר אחד ומחשבים לפי אותה שורה או עמודה. אחרי זה עושים את זה שוב ושוב, עד קבלת מינור מסדר 2 על 2, אותו אנחנו יודעים לחשב. בשיעור הזה אנחנו נראה טריק חדש שעוזר לנו לפתור דטרמיננטים. אתה אוהב טריק, האמת, גם אני, כי הטריקים האלה, ברגע שנחשפים אליהם, הם עוזרים לנו וחוסכים לנו הרבה מאוד זמן עבודה וזהירות, כי לפעמים אם הטריק מסתתר ולא עלינו עליו, אנחנו עלולים להסתבך. לאחר וזה טריק מוכר, כדאי שנכיר אותו כבר כאן. אז נתחיל מדוגמה. אנחנו רוצים לחשב את היתרמיננטה הבאה. טוב, דטרמיננטה 4 על 4 לא נראית מסובכת במיוחד. יש לנו אפילו אחד כאן ואחד כאן שיכול לעזור לנו לאפס את האיברים בשורה שלו ובעמודה שלו, אבל את זה כבר ראינו, עם זה אתם תסתדרו. כאן מסתתר משהו חדש. בואו נסתכל על השורה הראשונה ונסכום את איברי השורה. מה אנחנו מגלים? שהסכום הוא 10. עכשיו תסתכלו על סכום איברי השורה השנייה. גם עשר, וגם השלישית עשר, וגם הרביעית עשר. סכום האיברים בכל שורה הוא זהה, הוא שווה לעשר. מה נעשה במקרה הזה? במקרה הזה אנחנו נשתמש בטריק, בטכניקה חדשה. שימו לב. ניקח את העמודה הראשונה ונחבר לתוכה את כל שאר העמודות. במקרה הזה לעמודה הראשונה נחבר את העמודה השנייה, השלישית והרביעית. רגע. מותר לנו לעשות דבר כזה? אין פעולה אלמנטרית כזו. נכון, אבל אנחנו מבצעים פה שלוש פעולות אלמנטריות בו זמנית, ושימו לב ששלושתן מסוג שלוש, ולכן לא יהיה צורך לשלם קנסות. למה? כי שימו לב. בואו נבצע את הפעולה האלמנטרית לעמודה הראשונה, נחבר את העמודה השנייה. מה נקבל? נקבל דטרמיננטה חדשה שעומד כאן C1 ועוד C2. עכשיו, לעמודה החדשה, C1 ועוד C2, נחבר את העמודה השלישית. נקבל דטרמיננטה חדשה, שמי העמודה הראשונה שלה? C1 ועוד C2 ועוד C3. ומה נעשה עכשיו? נחבר גם את העמודה הרביעית. מה נקבל? דטרמיננטה חדשה, ששם העמודה הראשונה היא C1 ועוד C2 ועוד C3 ועוד C4. וכל הפעולות האלה לא השפיעו על הדטרמיננטה. ולכן, בואו נעשה את כולם בפעם אחת, מבלי לשלם קנסות. והנה איך זה ייראה, זוכרים? סכום האיברים בכל שורה הוא 10. כשאנחנו סוכמים את כל העמודות, למעשה אנחנו מחברים את איברי השורה. ולכן זה מה שנקבל, העמודה הראשונה, עשיריות, סכום איברי השורה, סכום איברי שורה וכן הלאה, כל השאר לא השתנה, נשאר בדיוק אותו דבר. עכשיו מה נעשה? הפעולה הבאה תהיה מאוד פשוטה, הרי אנחנו רוצים להגיע לשורה או עמודה שכולה אפסים פרט לאיבר אחד. הנה, מאוד קל לקבל את זה מהעמודה הראשונה. אנחנו נעשה r2 פחות r1, r3 פחות r1 וכן הלאה. אפילו את הפעולות נכתוב בקצרה, rk מקבל rk פחות r1 לכל k שונה מ-1, כי כמובן r1 פחות r1 אנחנו לא עושים. מכל שורה נחסר את השורה הראשונה, וזה יוביל אותנו לעמודה המיוחלת. הכל אפסים, חוץ מאיבר אחד. בואו נראה את זה קורה. הנה עשר, הנה אפסים, ומה קרה כאן? עשינו את החשבון, ואלה התוצאות שקיבלנו. מה עושים עכשיו? כמובן, השיטה אומרת לפתח לפי השורה או העמודה שקיבלנו. אז בואו נחשב לפי עמודה ראשונה. נקבל הסימן פלוס, המספר עשר, יש לנו רק מינור אחד שנשאר. עשר פעמים, המינור. מה נעשה עכשיו? עכשיו אנחנו ממשיכים לפי אותה שיטה. מחפשים איבר שנוח באמצעותו לאפס את איברי השורה או העמודה שלו. למשל, ניקח את מינוס אחד שפה, ונאפס את מינוס שתיים ואת שלוש. r2 מקבל r2 פחות פעמיים r1, r3 מקבל r3 ועוד שלוש פעמים r1, והנה מה מקבלים? כמובן, לא לשכוח את ה-10 שכבר מופיע בחוץ. מה קיבלנו עכשיו? 10 כפול דטרמיננטה עם מינור אחד בודד. הסימן הוא פלוס, המספר הוא מינוס 1, ונשאר עם מינור מסדר 2. לכן נחשב לפי העמודה הראשונה ונקבל. 10 שהיה לנו, מינוס 1, שזה הסימן עם המספר שפה, כפול המינור מסדר 2. 8 כפול מינוס 22, פחות 7 כפול מינוס 15. בתוך הסוגריים יש לנו מינוס 71, וכפול המינוס 10 שבחוץ, סך הכל נקבל פלוס 710. וסיימנו את החשבון. טריק נחמד, שמשתמשים בו, שסכום האיברים בכל שורה הוא זהה. מהו הטריק? לחבר לעמודה הראשונה את כל שאר העמודות, ואחר כך לחסר מכל שורה את השורה הראשונה. בואו נראה דוגמה נוספת. אנחנו רוצים לחשב את הלטרמיננטה הבאה. אהה, יש לנו פה דטרמיננטה מסדר 4, 7 לאלכסון, 5 מחוץ לאלכסון, אז מאוד קל לשים לב שסכום האיברים בכל שורה הוא זהה, כי זה אותם מספרים, מסודרים קצת אחרת, לכן הסכום בוודאי לא משתנה. מה נעשה? את הטריק המוכר שלנו. לעמודה הראשונה נחבר את כל שאר העמודות, הפעם הסכום יוצא 22, 15 ועוד 7, 22. לכן העמודה הראשונה, מופיע שם סכום האיברים בכל שורה, שהוא זהה, לכן בכולם יש 22. זוכרים מהצעד הבא? נכון. rk מקבל rk פחות r1 לכל שורה שזה לא השורה הראשונה. מה נקבל? נעשה את החשבון, הנה עמודת האפסים, כל השאר, מה שיצא, יצא. אוי, שימו לב מה יוצא. יש לנו 7 פחות 5 שזה 2, 5 פחות 5, 5 פחות 5. כל האיברים שהם לא באלכסון מתאפסים לי, והאיבר שבאלכסון הופך להיות 7 פחות 5, שזה 2, וזה מה שקיבלנו. מה עכשיו? משולשת, מה הבעיה? פשוט לכפול את האלכסון. 22 כפול 2 בחזקת 3, יוצא 176. בואו נכליל את דוגמה 2. מה זה להכליל? אנחנו רוצים לחשב דטרמיננטה כזו כללית מסדר n עלינו. בשביל זה, בואו נראה איך מכלילים את זה. זוכרים מה המבנה המיוחד שלנו? המבנה המיוחד של הדטרמיננטה פה אומר, יש לי את אותו איבר באלכסון, במקרה הזה זה יהיה 7, ויש לי את אותו איבר מחוץ לאלכסון, במקרה הזה זה 5. הנה, איך זה נראה באופן כללי. אלפא באלכסון, אותו מספר, בטא מחוץ לאלכסון, אותו מספר. וואו, זה נראה מסובך, נכון, אבל כשיש לנו את הטריק, זה הולך ממש בקלות. אנחנו מבחינים שסכום האיברים בכל שורה הוא זהה, ולכן מפעילים את הטריק. C1 מקבל C1, ועוד C2 מציין, N מינוס 1 פעולות אלמנטריות שלא משפיעות על הדטרמיננטה, ואנחנו מקבלים בעמודה הראשונה את סכום איברי השורה. מהו סכום איברי השורה? יש לנו Alpha פעם אחת, ועוד, n-1 פעמים בטא, כי בטא מופיע בכל מקום פרט למקום הראשון. לכן סכום אברי השורה זה אלפא ועוד n-1 בטא. זה מופיע בכל אחת, אחד מהאיברים בעמודה הראשונה. מה קורה עם כל שאר האיברים? נכון, שאר העמודות לא נגענו. מה השלב הבא בשיטה? נכון, בשלב הבא אנחנו עושים rk מקבל rk פחות r1 לכל שורה שזה לא השורה הראשונה. והנה מה אנחנו מקבלים? כאן יהיה לי את אותו מספר, לכן העמודה הזו מתאפסת. מה קורה עם שאר האיברים? כל האיברים באלכסון יהיו אלפא פחות בטא, וכל האיברים מחוץ לאלכסון, אנחנו מחסרים את הבטאות ומקבלים אפסים. ולכן, ככה זה נראה. שורה ראשונה כמובן לא נגענו, כי לא עשינו עליה פעולה. כל האיברים מתאפסים, פרט לאיברים לא באלכסון שהופכים להיות אלפא מינוס בטא, וכמובן שהשורה הראשונה נשארה כמו שהיא. זהו. כל מה שנשאר לנו לעשות עכשיו זה לכפול את איברי האלכסון, והנה מה אנחנו מקבלים. אלפא ועוד n מינוס 1 כפול בטא, זה האיבר הראשון באלכסון, כפול אלפא מינוס בטא. כמה פעמים מופיע אלפא מינוס בטא? בכל מקום באלכסון חוץ מהראשון. ולכן אנחנו מקבלים אלפא מינוס בטא בחזקת n מינוס 1. בואו נגיד מה יצא לנו פה במילים. זו מין נוסחה כזו, שלפעמים אפילו זוכרים אותה בעל פה. כשיש לי דטרמיננטה עם המבנה המיוחד הזה, שזה אותו איבר באלכסון, ואותו איבר מחוץ לאלכסון, למה שווה הדטרמיננטה? למכפלה של סכום איברי שורה, לא משנה איזה סכום הוא זה בכל השורות, כפול. הפרש בין איבר באלכסון לאיבר מחוץ לאלכסון, איבר באלכסון לאיבר מחוץ לאלכסון, בחזקת n פחות 1. כי האיבר הראשון הוא קצת אחר, כל האחרים באלכסון יהיו בדיוק אותו דבר. זהו, זו הנוסחה שיצא לנו במקרה המאוד מיוחד הזה. למה לנו להתעכב עליו? זה מבנה שהוא מאוד נפוץ, אז שווה לדעת. כי אחרת, בלי הטריק הזה, הא. קצת קשה לחשב את הדטרמיננטה הזו. הנה סיכום השיטה, מה עשינו כאן. אם יש לנו A מטריצה מסדר n על n, והבחנו בכך שסכום האיברים בכל שורה הוא זהה, איך מחשבים את הדטרמיננטה, בשלב הראשון אנחנו נחבר לעמודה הראשונה את כל שאר העמודות, נקבל עמודה שכולה זהה, אותו מספר, בשלב השני נחסר מכל שורה את השורה הראשונה, חוץ מהשורה הראשונה כמובן, ובשלב השלישי נפתח את הדטרמיננטה לפי העמודה הראשונה. יישאר לנו מינור קטן באחד, ומשם נמשיך הלאה. אהה, אתה שואל מה קורה אם סכום כל עמודה שווה? כלומר, במקום שסכום העברים בכל שורה יהיה זהה, סכום העברים בכל עמודה הוא זהה. מה עושים? טוב. אפשרות אחת כמובן זה לשחלף, אם נשחלף נחזור חזרה למקרה שסכום איברי כל שורה יהיה זהה ונעבוד לפי אותה שיטה. מצד שני כבר ראינו D9 ו-DAT, כל מה שנכון לשורות נכון לעמודות, לכן מה נעשה? פשוט נחליף תפקידים בין שורות לעמודות, בואו נכתוב את זה. אם סכום האיברים בכל עמודה הוא זהה, נחשב כך, שימו לב, שורה יתחלף בעמודה, גם בסיכום השיטה, נחליף כל שורה בעמודה, כל עמודה בשורה, והנה איך זה ייראה. שלב ראשון, נחבר לשורה הראשונה את כל שאר השורות, נחסר מכל עמודה את העמודה הראשונה, ונחשב לפי השורה הראשונה את הדטרמיננטה. נקבל מינור קטן באחד, ומכאן נמשיך לפי התוצאה שתצא לנו. בואו נראה דוגמה רביעית ואחרונה. פיתרו את המשוואה הבאה. משוואה, כן, דטרמיננטה מצד אחד, דטרמיננטה מצד שני, שוויון באמצע, זו משוואה. אז בואו נתחיל לחסות חשבון. נפתור את הדטרמיננטה בצד שמאל, 12 כפול מינוס 6 מינוס 72, מינוס, מינוס שני t כפול t, זה פלוס שני t בריבוע. זה יחכה לנו לאחרי זה. עכשיו נעבור לדטרמיננטה בצד ימין. אנחנו מסתכלים פה, אנחנו לא מוצאים אף מספר שנוח לעבוד איתו. אין לנו פה אחד, אין לנו פה שום דבר נוח. לכן ננסה את הפטנט שלנו. בואו נסכום את איברי השורה. 3 ועוד t ועוד 3t זה 3 ועוד 4t. 2 פחות 2, 0 ועוד 2 מינוס t, לא קיבלנו את אותו סכום. אבל רגע, לפני שמתייאשים, בואו ננסה לסכום את העמודות. 3 ועוד 2, 5, 5 ועוד 1 ועוד t זה 6 ועוד t. בואו נראה מה יוצא בשני. t ועוד מינוס 2 ועוד 8, 6 ועוד t. וואו, נקווה שיצא אותו דבר גם בעמודה השלישית. 3t מינוס t מינוס -t, t זה t, 2 ועוד 4, 6, 6 ועוד t. סכום כל העמודות זהה. ולכן, זוכרים מה אנחנו עושים? לוקחים את השורה הראשונה ומחברים אליה את כל שאר השורות. מה נקבל? שהשורה הראשונה תהיה t ועוד 6, t ועוד 6, t ועוד 6. שאר השורות לא נגענו. מה עכשיו עושים? נכון, אנחנו נחסר מאה, כל אחת מהעמודות את העמודה הראשונה. לכל c k פחות c1, כש-k שונה מ-1, כי עמודה ראשונה פחות עמודה ראשונה, את זה אנחנו לא עושים. בואו נעשה את הפעולה, והנה מה קיבלנו. עמודה ראשונה לא נגענו, t ועוד 6, 2, 1 ועוד t. כשנעשה t ועוד 6 פחות t ועוד 6 יוצא 0, מינוס 2 מינוס 2 יוצא מינוס 4, 8 פחות 1 ועוד t יוצא 7 מינוס t. וכנ"ל העמודה האחרונה, t ועוד 6 פחות t ועוד 6 יוצא 0, 2 מינוס t מינוס 2 יוצא מינוס t, 4 מינוס t מינוס 1 ועוד t יוצא 3 מינוס 2t. זהו. עכשיו, קל לנו מאוד להמשיך. אנחנו נפתח את הדטרמיננטה לפי השורה הראשונה. אז יש לנו t ועוד 6 כפול המינור, הקטן שנשאר לנו כאן, מינוס 4 מינוס t, 7 מינוס t, 3 מינוס 2t, ולכן מינוס 4 כפול 3 מינוס 2t, הנה, פחות, מינוס t, 7 מינוס t, מינוס t כפול 7 מינוס t, זהו. עכשיו נשאר לנו לפתוח סוגריים, קיבלנו את מה שיוצא כאן, נפתח את הכל ונשווה למה שהיה לנו בצד שמאל. קיבלנו בסופו של דבר מינוס 72 ועוד שני t בריבוע שווה מינוס t בשלישית ועוד 9t בריבוע ועוד 78t מינוס 72. עכשיו שימו לב מה יצא. הייתה לנו דטרמיננטה עם מספרים והפרמטר t. כשחישבנו עשינו פעולות של חיבור וכפל. מה קורה כשכופלים מספרים ו-t עם מספרים או-t עם עצמו? מה מקבלים בסוף? שימו לב, קיבלנו פולינום. תזכרו את זה, בהמשך זה יהיה מאוד חשוב. כשנחשב דטרמיננטות שבפנים יש לנו פרמטר T ומספרים, כשנחשב את זה, בסופו של דבר נקבל פולינום. שימו לב, גם פה יצא פולינום וגם פה יצא פולינום. זהו, עכשיו מה צריך לעשות? לפתור את המשוואה. אז בואו, הנה המשוואה שקיבלנו, נעביר אגפים, נקבל T בשלישית, מינוס 7T בריבוע, מינוס 78T שווה 0, קיבלנו פולינום עם העלה שלישית, מושווה לאפס, בסך הכל צריך למצוא שורשים של פולינום. את זה אנחנו כבר יודעים לעשות, למדנו מזמן. הפעם זה אפילו ממש פשוט, כי אין לנו איבר חופשי. נוציא T החוצה, נקבל T כפול T בריבוע, מינוס 7T, מינוס 78, נמצא שורשים של הפולינום בפנים, סך הכל יוצא T כפול T מינוס 13, כפול T פלוס 6, שווה לאפס, ולכן השורשים הם 0, 13 ומינוס 6. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם תרגיל מסכם בדטרמיננטים. תודה רבה.